יש לך בובה? הפוך. עוד פעם? תביא את הבובות. תביא את הבובות. לא, הם פה, מאחוריי, פה. פה. יש לך שם וגם פה, איפה שאת רוצה. הבובות יש פה ויש בובות פה. בואי, הנה פה יש. כפית, תשאירי פה למטה. אז זה הסכום של פסח. מדלה, זה הסכום של פסח.